זה, כיצד להסביר את מה שהתרחש אמש בגני התערוכה בתל אביב? כיצד להסביר את זה שראש ממשלה, מנהיג מפלגה שמצוי תחת עננה ציבורית ותקשורתית ענקית של כותרות על חשדות וחקירות, מצליח לקבל אהדה כזאת? איך אפשר להסביר את העובדה שמה שהתרחש אמש באולם בגני התערוכה פורץ ומתורגם הלכה למעשה גם מחוצה לו בשטח, במספרי המנדטים שמקבלים נתניהו והליכוד בסקרים למרות הכל ועל אף הכל? יש שאלות שאין עליהן תשובות גם אחרי המפגן הזה אמש. תודה רבה לכם ידידיי, תודה על התמיכה, תודה על האהבה, תודה על העוצמה, תודה על ההתייצבות יחד, תודה רבה לכולכם, תודה רבה. אבל האירוע אתמול, יש כמה תגובות שמסבירות היטב מדוע אין סיכוי שהמגמה הזאת תתהפך בקרוב. זה קשור ליחס בתקשורת ובשיח הציבורי, לא כלפי נתניהו, אלא כלפי בוחריו, מצביעי הליכוד. מי שפעם אחר פעם מועלות כלפיהם תהיות בנוגע לעצמאות מחשבתם ודעתם, ואפילו יותר מזה. יש פרשנים שישבו אתמול באולפני הטלוויזיה, ועוד טרם הנאום, לפני שנתניהו הוציא מילה אחת מפיו, קבעו בנחרצות שמדובר באירוע שכולו התגרות וקינטור. הרי מה האנשים שבאו אתמול לגני התערוכה אם לא ציבור גדול של מתגרים ומקנטרים? דעתם בדמוקרטיה נחשבת פחות ממי שבמקום גני התערוכה נוסעים כל מוצאי שבת לפתח תקווה ומול ביתו של היועץ המשפטי לממשלה זוכים לתואר המכבד הזה של אזרחים מפגינים. אז מתגרים, מקנטרים, אולי גם סתם מושחתים, כי הנה יאיר לפיד מסביר שהערב, כלומר אתמול, נחצו כל הקווים, לראש הממשלה עומדת חזקת החפות, אבל מה שראינו אינה הפגנת תמיכה בנתניהו, אלא הפגנת תמיכה בשחיתות. זה מה שבאו אמש לעשות אלפי אנשים בגני התערוכה בתל אביב, לתמוך בשחיתות. גם יושב ראש מפלגת העבודה אבי גבאי לא אהב את מה שהוא ראה אמש, אבל אצלו ההבחנה רחבה יותר. רוב הליכודניקים לא מאמינים שלא קרה כלום כי אין כלום. הוא כנראה גם בדק מצב, הוא מסביר באותו רעיון שרוב בציבור הזה של הליכוד מאס בהנהגה שלו. אבל מדוע להעמיק ולחפש הסברים ומילים כאשר אפשר פשוט לכנות את האנשים האלה שבאו אתמול לגני התערוכה בתואר קופים? כן, ככה, פשוט, קופים. תכירו את נעמה ריבה, כתבת עיתון הארץ, הנה מה שהיא כותבת. מדהימה אותי היכולת של נתניהו לצייר את התקשורת בצורה דמונית ממש, תוך ניסיון לצייר את כולם כמקשה אחת. הקופים בקהל כמובן מחאו כפיים. ככה, פשוט, קופים. עיסוק בכתיבה הוא לא תמיד ערובה לאושר לשוני ושפה יפה. יש רגעים שהתסכול המובנה משתלט לך על הכל. תכף יסבירו לנו שמדובר הרי במקרה קיצוני. יכול להיות, אבל גם השיח הזה שמדבר בשמם של מיליון בוחרי הליכוד הוא שיח רע. מיליון בוחרים הם לא עדר, הם ציבור גדול, ואת נציגיו שבאו אתמול לגני התערוכה אי אפשר להגדיר כהם משתתפי הפגנת תמיכה בשחיתות. אם לפיד, גבאי והפרשנים יתחילו לתת קצת יותר קרדיט לציבור הזה, יש סיכוי שפעם הם גם יצליחו לפצח את דפוסי ההצבעה והתמיכה הבלתי מוסברים האלה.